יומי דף נון בית, אנחנו מתחילים השורה הרביעית. אמרנו למעלה שבמשכן הייתה פרוכת שמבדילה בין הקודש לבין קודש הקודשים. בבית ראשון הייתה שם מחיצה. מחיצה בעובי של אמה, היא נקראה אמה טרקסין. והיא הייתה בנויה בין הקודש ובין קודש הקודשים. בלשון המקרא, המחיצה הזאת נקראת דביר. אבל בית שני שהיה יותר גבוה מבית ראשון, כמו שכתוב, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. אז אי אפשר היה לעשות מחיצה שהיא עבה רק עמה בכזה גובה. זה לא היה מחזיק. לכן אי אפשר היה לבנות בניין ונאלצו לשים שם פרוכת. וכיוון שלא הכריעו איזה קדושה יש לאמה הזאת, קדושת קודש או קדושת קודש הקודשים, העמידו שם שתי פרוכות. אמר רבי נתן, אמה טרקסין לא הכריעו בו חכמים מכל לפנים, היינו כקודש הקודשים, היא כלחוץ. מתקיף לרבינה, מה הייתה אמה? למה אתה אומר שלא הכריעו? אילי ממשום דכתיב, והבית אשר בנה המלך שלמה לשם, 60 אמה אורכו, האורך הכולל של ההיכל פלוס קודש הקודשים, ו-20 אמה רוח, 20 רוחבו ו-30 אמה קומתו, וכתיב, ו-40 באמה היה הבית, הוא ההיכל לפני. רגע, קודם אמרת 60, עכשיו אתה אומר 40? זאת אומרת, 60 זה הבית, זאת אומרת, ההיכל וקודש הקודשים ביחד. ו-40 זה רק ההיכל. הוא כתיב, ולפני הדביר, 20 אמה אורך ו-20 אמה רוחב, ו-20 אמה קומתו. אז יש לך 20 קודש הקודשים ו-40 ההיכל. עכשיו, אם המספר הכולל זה 60, ולא ידין על אמת רקסים, האם היא בנויה בתוך, היא מהנה 20, היא מהנה 40? זה הספק? ודילמה לא מהנה 20 ולא מהנה 40, וחבל עלה כחושי, וכותלים לא כחשי. אולי באמת האורך בפנים היה 61. רק מה שהפסוק אומר 60, הוא סופר את החלל הפנוי. בלי הקיר. דרך אגב, אמרנו פה שהגובה היה 30 אמה קומתו. ואחר כך כתוב שהדביר היה 20 על 20 על 20. איך יכול להיות? אז הגמרא אומרת שהכוונה מעל הכרובים שעשה שלמה, שהם היו גבוהים 10 אמות, מעליהם היה גובה 10 אמות פנוי. בכל אופן, אז מה הגמרא כאן אומרת? שהפסוק מונה את אורך הבית, רק את החלל, בלי הקיר, תדע. וכל איך ידק החשיב כותלים, איפה שכן סופרים את הקירות, חשיב לילדידי סופרים גם את האמה של הקיר, בין הקודש לקודש הקודשים, תתנן. יש לנו משנה במסכת מידות. ההיכל, האורך שלו, 100 על 100, גם הרוחב שלו היה 100, ברום 100. והמשנה מפרטת. כותל אולם, בהתחלה היה 5, והאולם עצמו יש לו חלל 11, וכותל ההיכל 6, 5 ועוד 11 ועוד 6, זה 22. ואורכו 40 אמה, זה כבר 62. ואמה טרקסין, זה 63. ו-20 אמה בית קודשי הקודשים, זה 83. כותל ההיכל 6 ואתה 6, זה עוד 12, זה 95. וכותל אתה בסוף האחורי 5. אז הנה סופרים מפורש, אמה של הקיר המבדיל, אלא ספק לא היה האם הקיר הוא בחשבון של ה-20 או 40, זה ודאי שלא. מה הספק? קדושתי של אותה אמה היא כלפנים, היא כלחוץ. והיינו דאמר רבי יוחנן, ביי יוסף איש הוצל. הוא מסתפק על הפסוק שכתוב במלאכים. איך כתוב שם? הוא דביר בתוך הבית מפנימה הכין לתיתן שם את ארון ברית השם. היא באה אלוהו, הם הסתפקו. איך היא כאמר קרא? איך מנקדים? איפה שמים את הנקודה, את הפסיק בפסוק?
האם לקרוא את זה ככה? ודביר זה הקיר הזה של המטרקסין, בתוך הבית, מפנימה, הכין לטיטן שם. זאת אומרת, ודביר בתוך הבית, מפנימה הכין. זאת אומרת, לפנים מאותה המחיצה הוא הכין למקום. זאת אומרת שהמחיצה עצמה היא לא בכלל קודש הקודשים. עוד דיל מאחי כמה. הוא דביר בתוך הבית מפנימה. הקיר הוא בנוי בתוך הבית. בקודש הקודשים. זאת אומרת, האמה עצמה יש לה קדושה יותר גבוהה. אז מה אתה מביא פה פסוק במלוכים? אתה אומר שיוסף ישוצל מסתפק. איפה שמים את הפסיק? ומי מספקלה? ואותניה. איסי בן יהודה אומר, חמש מקראות בתורה, אין להם הכריע איפה לשים את הפסיק שלהם. חמש ולא יותר. מי הם החמש? סעט. רש"י מביא את הפסוקה, לא אם תטיב, סעט. ואם לא תטיב, לפתח אתה תרובץ. איך קוראים את זה? האם קוראים ככה, לא אם תטיב, אם תחזור בתשובה, סעט. תהיה לך סליחה. או שהכוונה היא כזו. הלא אם תטיב, סעט אם לא תטיב, או יהיה לך נשיאת אבון אם לא תטיב. עוד פסוק, הפסוק הבא, ובמנורה ארבעה גביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה. המשוקדים הולך אחורה, במנורה ארבעה גביעים משוקדים, שעל הגביעים צריכים להיות משוקדים, או שקוראים את זה משוקדים כפתוריה ופרחיה. פסוק שלישי, ויאמר משה אל ישוע, בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה אלוקים בידי. איך קוראים את המחר? האם הכוונה צא ילחם בעמלק מחר ואנוכי ניצב על ראש הגבעה, אולי אפילו היום, או שקוראים את הפסוק צא ילחם בעמלק מתי? עכשיו. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. היום אני לא צריך להתפלל עליך, אתה לא צריך, מחר אני אתפלל עליך. פסוק רביעי, יעקב אבינו אומר, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי, כי והפעם הרגו איש, וברצונם יקרו שור, ארור, הפעם כי אז עברתם כי קשת. האם קוראים את זה ככה? וברצונם יקרו שור ארור, הם רצו לעקור את השור של שכם, ששכם הוא ארור, או ברצונם יקרו שור, ארור הפעם כי אז. הפסוק האחרון זה שכתוב ככה, ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנח אחרי אלוהי נכר הארץ אשר הוא בשמה בקרבו וכו'. איך קוראים את וקם? האם קוראים את זה הנך שוכב עם אבותיך וקם? זאת אומרת הוא רומז לו תחיית המתים מן התורה, או הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנח. עכשיו, מי אומר את זה שיש חמש ספקות? זה איסי בן יהודה. ואותניה, הוא יוסף ישוצל, הוא יוסף הבבלי, הוא איסי בן יהודה, הוא איסי בן גור אריה, הוא איסי בן גמליאל, הוא איסי בן מהללל, ומה שמו איסי בן עקיבא שמו. אז מה הוא אמר? שרק חמש מקראות יש לנו ספק. אז איך אתה אומר שיש ספק גם כן על הפסוק של הדביר? איפה מפסקים את המפנימה? עונה הגמרא, בדאורייתא לקה. באמת בחמישה חומשי תורה יש חמש ספקות. אין יותר, אבל בנביא איקה? שאת אומרת, בדאורייתא לקה, ואיקה יש עוד ספק. דבואי רב חיסדא, וישלח את נערי בני ישראל, כך כתוב לפני מתן תורה, ויעלו עולות, ויזבחו זבחים של עמים לשם פרים. האם עושים פה פסיק וקוראים ככה? וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות. איזה עולות? בדרך כלל עולות, זה כמו קורבן התמיד, זה כבשים. ויזבחו זבחים שלמים להשם פרים, רק השלמים היו פרים. עוד דילמה, קוראים את זה ברצף. אידי ואידי פרים, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות, ויזבחו זבחים שלמים, גם העולות וגם השלמים היו פרים. אז יש עוד ספק. ואתה אומר, לרב חיזם מספקלה, לאיסי בן יהודה פשיטלה, הוא ידע ברור. איך לנקד. זה לא היה ספק בשבילו. טוב. אומרת המשנה, החיצונה, הפרוכת החיצונה יותר, הייתה פרופה מן הדרום.
כמו שאמרנו, שכשהוא נכנס ממזרח כלפי מערב, הוא צריך לפנות לכיוון הדרום, זה לכיוון שמאל. ופנימית, הפנימית יותר מן הצפון. מהלך ביניהם עד שמגיע לצפון, הגיע לצפון. נכנס פנימה לקודש הקודשים. הופך פניו לדרום. מהלך לשמאלו עם הפרוכת. אדם שהולך מצפון לדרום, צד שמאל שלו, שזה צד מזרח, זה הפרוכת. עד שהוא מגיע לארון. הגיע לארון, נותן את המכתב בין שני הבדים. צבר את הקטורת על גבי גחלים. על המכתב. ונתמלא כל הבית כולו אשם. יצא, הוא בא לו בדרך בית כניסתו, הכוונה שהוא הולך אחורה, בדרך ארץ, הוא מתפלל תפילה קצרה בבית החיצון. ולא היה מעריך בתפילתו, שלא להבעית את ישראל, שהם במתח כבר לדעת שהוא יצא בשלום. שואלת המראה במה יסכין, אני לי במקדש ראשון, מי אהבו פרוחות? הרי היה שם קיר. אלא במקדש שני, מי אהב ארון? במקדש שני לא היה ארון, ואותניה, מי שנגנז ארון, נגנזה עמו צנצנת המן, וצלוחית שמן המשחה, ומקלו של הארון ושקדיה ופרחיה, וארגז ששיגרו פלישתים דורון ללוקי ישראל, שנאמר, וכלי הזהב אשר השיבותם לא אשם, תשימו בארגז מצידו, רואים שתמיד הארגז צריך להיות על יד הארון, ושילחתם אותו והלך, ומי גנזו? יושיהו גנזו. יושיהו היה לקראת סוף בית ראשון. מה ראה שגנזו? ראה שכתוב יולך השם אותך ואת מלכך אשר תקים עליך. אז הוא פחד שגם אהרון יגלה עמהם לבבל. עמד הוא גנזו. שנאמר ויאמר ללוויים המבינים לכל ישראל הקדושים לשם. תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד. איזה מלך ישראל, איזה בית? הרי זה כבר נמצא באותו בית. אלא בגניזה שלו. אין לכם מסע בכתף, אתה עבדו את השם אלוקיכם ואת עמו ישראל. ואומר רב לא זורתיה, שמה שמה. בארון כתוב, אשר יוועד לכם שמה. ובצנצנת המן כתוב, אתן שמה מלוא אומר מן. אז רואים שהצנצנת המן צריכה להיות עם הארון. ואתיה דורות דורות. היינו, בצנצנת כתוב למשמרת לדורותיכם. ובצלוחית של שמן המשחה, כתוב גם כן לדורותיכם. ואת יא משמרת משמרת. במקלו של אהרון כתוב משמרת. משמרת לעוד לבני מרי. וגם בצנצנת של המן כתוב משמרת. אז במה המשנה שלנו עוסקת? עונה הגמרא לעולם במקדש שני. ומה הגיע לאהרון? לא שיש שם בפועל אהרון, אלא מקום אהרון. שאת אמרה ואוקטני נתן את המחתה לבין שני הבדים. משמע שיש שם שני בדי אהרון, עונה הגמרא כבין שני הבדים, כאילו שהוא נותן אותה בין שני בדי אהרון. טוב, צבר את הקטורת על גבי גחלים. לכאורה המשנה שלנו תני כמאן דאמר צוברה. יש בזה מחלוקת, היה מאן דאמר אחד אומר שהוא מפזר את הקטורת כדי שמיד יעלה שם. יש מאן דאמר אחד אומר שהוא צובר כדי שיקח זמן עד שזה יתפס. טון אחד הצוברה פנימה שיחוצה לו. הוא, הכהן, הוא עומד בצד מזרח, והידית של המחתה לכיוון שלו, והגחלים יותר פנימה. אז ברייתא אחת אומרת, שהוא מתרחק מעצמו, כן? לוקח את היד עם החופן של הקטורת, ומתרחק עד לקצה החיצון, זאת אומרת, הקצה הפנימי הפנימי של מחתה, ומפזר את זה כלפי חוץ לקודש הקודשים, כלפיו. זה נקרא צוברה פנימה, מתחיל לצבור בקצה הכי פנימי שהיא חוצה לו, ומשם הוא בא אליו. ותן יעידה חפוך, צוברה חוצה שהיא פנימה לו. אמר רבי תנאי, זה באמת מחלוקת תנאים. ואומר רבי מסתבר כמנדה אמר פנימה שהיא חוצה לו. זה תנאי. זה משנה במסכת תמיד שמדברת על הקטורת של המזבח הזהב. מלמדים אותו, ייזהר שלא תתחיל לפזר את הקטורת מפניך, שלא תיקווה, אלא תתרחק ממך, ומשם תתחיל לפזר כלפי פנים.
אז לכן גם מסתבר פה שלא תיקווה. ומה הסברה של המן דאמר שאומר הפוך? כי אין מעבירין על המצוות. צריך מיד שיש על אופניו גחלים לפזר עליהם את הקטורת. עד כאן דף נון ב'.